חבר'ה, למי שלא יודע, אני מנסה להגיע ל100 סאבים, ויש לי עוד משהו להגיד לכם. כמו שאתם רואים, אני כרגע במיינדמן, כי אין לי מקום אחר לצלם את זה, כי אין לי כוח. אז כן, יש עוד משהו שלא סיפרתי לכם, וגיליתי אותו רק היום האמת. הלייפסטיל עומד להידחות לתאריך שהוא כרגע לא ידוע, אני אסביר לכם גם למה. הוא נדחה לתאריך לא ידוע כי האונרים של השרת, דולי ו-TTL, הם לא יכולים בזמנים האלה לצלם, כי דולי הוא הולך לחול, הוא טס לחול והוא מפעיל בעצם את הפלאגין של הלייפסטיל. אז כן, כל מי שרוצה שאני אדבר איתו ואני אפתח את הלייפסטיל כמה שיותר מהר, אנחנו נפתח את זה, שייתן סאב עוד 9 סאבים, אנחנו ב100 אתם קולטים. נתראה בפעם הבאה, שהסרטון הבא אני מאוד מקווה יהיה הלייפסטיל.